פייסבוק, את הוואטסאפ, נעשה, תרי, תרי ותשלח. שימון, אני פה, זה יום השישי שלי, ואני מקבל להשתחרר על התנהגות טוב. עושים שיפוצי, תראה איזה אחריות המנוף הזה. שימון, זה היום השישי שלי, זה היום השישי, ואני מקבל להשתחרר על התנהגות טובה. אני פה במלון, אבל ישרוטל פה. ושימו, מה זה הבניין הזה שם? יש לי פה מילקי עם בעל אחד, תודה שבאת. קר, קר בחוץ. אסור לנו לצאת מהחדר. בייבי, אלי קר. היא מצלמת אותי פה. בואי, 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 תלמי אותו, בואי. איפה? הנה הוא. בואי, בקר יכול יומו, בואי. שיירוקה is there, so he can take it. שימו, יום שישי אומרים שנשתחרר, תעשה משהו בנדון. על האיסטר, שימו, תעשי קלוז-אפ, תוסי, תעשה קלוז-אפ, שימו. Indeed. תעשה קלוז-אפ שירו אותנו, את הטבע הפנים. אתה רוצה משהו? מילקי, משהו? יאללה. תודה שבאת. I know everything. He's a taxi driver, he know everything, baby. Taxi driver is the information in the world. This is the embassy American. Now they make something there because it's transferred to Jerusalem. Oh, yeah. Oh, yeah.